שאנשים שהם מרפאים את עצמם, הם מחפשים פתרונות באופן אקטיבי. והיום מחקרים והסטטיסטיקה אומרת שמתי שמישהו סובל מאיזושהי בעיה רפואית, או בעיה בריאותית, או בעיה בגוף, או בעיה נפשית אפילו, הם מאמינים שהרופא יפתור להם את הבעיה. אז אנשים שהצליחו לרפא את עצמם, הם לא מהופנטים ממה שהרופא אומר, או מה שהרופא היחיד שיש להם אצלו תור אומר, והם לא מחכים שהוא יפתור להם את הבעיה בעצמו. הם שואלים שאלות, הם חווים חוות דעת נוספות, הם מחפשים טיפולים נוספים, מטפלים, מרפאים, גישות שונות, הם עושים שינויים בתזונה, הם עושים תהליכי עומק, הם לומדים, והם שמים את עצמם ונותנים לעצמם כלים, ואת כל זה הם עושים בצורה אקטיבית. הם אקטיביים בתהליכי הריפוי שלהם, הם לא פסיביים. אז הסטטיסטיקה אומרת, 40% מהאנשים ילכו רק עם מה שהרופאים אומרים והסתפקו בזה, יקחו את הכדורים או את התרופות או את הטיפולים ולא יעשו שום דבר מעבר. 20% לא יעשו גם את זה, אבל יש 20% מהאנשים שאשכרה יקשיבו לתכנים כאלה, ישתפו את הפודקאסט הזה עם החברים שלהם, ייצרו לעצמם סביבה תודעתית של אמונה ויחפשו באופן אקטיבי פתרונות כדי לרפא את עצמם.